עזרת לי. תצליחי בחיים ובהמשך איפה שלא תהיי ומה שלא תעשי. לאורית, בהצלחה בשנה הבאה. אני מאחלת לך שיהיה לך רק טוב עם כל הכיתות והכל, ואני מבטיחה שנבוא לבקר. ביי. לאורית, את מורה מדהימה. את ממש, אין מורות כמוך. הרבה הצלחה בשנה הבאה. אני אישית לא אשכח אותך ואני מאוד אוהבת אותך. אורית, היה לי ממש כיף להיות איתך, ואני 1000% מבקרת אותך שנה הבאה, והיית מורה מדהימה. וזהו, ביי. את מורה ממש טובה, אנחנו נתגעגע לך ונבוא לבקר. יש לך אחלה תאריך של היום הולדת. את מורה ממש טובה, כולנו נתגעגע לך שנה הבאה, ואני בטוח לבקר אותך. בהצלחה. ביי! את יודעת שאני אוהב אותך, היית המורה הכי טובה כל הזמן. בהצלחה בהמשך הדרך וכל טוב. היי אורית, היה ממש כיף, תודה רבה שהלמדת אותנו, בהצלחה בשנה הבאה ובכל השנים. אוהבת אמן, תמר. היי אורית. Who's אורית? היי אורית, את אמרה ממש ממש טובה ואני ממש שמחה שהיה לי אותך 3 שנים. שיהיה לך המון בהצלחה בכל השנים הבאות, שתאהבי את הכיתה הבאה שלך, שהם יאהבו אותך. את המורה הכי נחמדה שיש, הכי טובה בעולם. מקווה שיהיה לך הצלחה עם מעיין ועם התלמידים החדשים שלך. Hi אורית. Shira. You're a dude. היי אורית ועומרי. רציתי להגיד שבהצלחה ואני מקווה שתעבדי איתנו לבית חינוך. ביי. את מורה מקסימה, בכיתה מקסימה. כנראה, אני לא יודעת אם הם השפיעו עלייך להיות מקסימה, או שאת השפעת עליהם להיות מקסימה. היי אורית. שיהיה לך בהצלחה בבית ספר סטון, ואני מקווה שלא יעברו את לבתך, אבל אם יעברו שיהיה לך מאוד בהצלחה, שתהני עם התלמידים כמו שנהנית איתנו, ואני מקווה שזה מחמאה. וזהו, ביי. היי אורית, מה נשמע? תודה רבה על כל השנים שלך, היה מאוד כיף, עזרת לנו. תודה ובהצלחה. תודה על כל מה שעשית לנו בשלוש שנים האחרונות. בהצלחה בשנה הבאה. תצליחי בכל מה שתרצי. את היית מורה טובה. ועזרת כל אחד שהיה צריך. שיהיה בהצלחה. בהצלחה. ממש בהצלחה בשנה הבאה עם הכיתה החדשה שלך. אני ממש מבטיחה לך שאני אזכור אותך ואני מקווה שתזכרי אותי. בהצלחה! היי אורית, זאת מעיין, מה שאת יודעת. אני רק מאחלת